Есть моментом, дай поиграть. Сейчас зайдем по... Пусть Гера поиграет, потом, чтобы вы были в Хацигмар ранены. Хацигмар будет легкий, легче. Там слабые команды были. Сахак, на мяч, Сахак. Цвека забил второй. А? Цвека забил второй. Да, он все забил. Слушай, Цвека же... Я ж тебе говорю, ему надо играть на шпице, не надо ему играть в пол. Он у нас единственный, кто нападающий не стоять. В прошлой игре Пирога есть, зависит от соперника. Зависит от соперника. Он был горобом из Хака решен. Он был горобом из Хака решен. Басов Багарович там. Он не дает вообще. Ну быстрее. О. Что, килов или еще нет? Как хочешь. Тахлит. Ахора! Ну вот он, видишь, со своими гличами. Пасим! То он не в ца. Иди Тахлифу то. Кто это? Иди туда, иди. Мезу. Сергей. Он со своими гличами, сам не в ца. Но он же не слышит, я ему говорю, это с этой гличами. Подожди. Сергей, Сергей! Толик, выйди, Сергей! Толик, выйди, выйди. Сергей! Сергей, ТЦ! Толик, выйди пока что, выйди. Выйди. Куда? Кишур? Кишур. Тахлиту им Лерон Миефа. Ты все время делаешь подкаты. Он чуть-чуть играть без подкатов. Седер, Азов, Илья. Он Мисахактов, Азов. Мисахактов, אבל он сам не царь, и такой другой. באתי להביא לו קטנה. טוב. יש עוד מלא זמן, אבל צריך תנוח עכשיו. טוב, תפסיק. תהיה אובייקטיבי. איליה, תירגע. מה זה קשור כמה? אבי, יותר למטה. משחקים בסדר, אבל צבי לא מוסר. אבי, שמאלה, אבי. גול 3. עבר 3-0. כמה זמן זה כל מחליף? כל החמישה שערים של צבי. ניתן לצבי לנוח? 3-0? עוד מעט, חכה. אבל שינוח לחצי גמר, שישמור קצת... רגע, יש לנו פה עוד משחק? יש לנו חצי גמר אחרי זה. אחד, לא 2 צריכים להביא. לאוט! פנדל. אבי, כאלה כדורים מעיפים לאוט! אבי! פנדל, בטח שפנדל. אבי! כאלה כדורים מעיפים לאוט! לא עוצרים אותם! תירגע. מה תירגע? תירגע. טעויות של ילדים. תירגע. שלא יישברו עכשיו. טעויות שלא עושים פה. רגע, זה מחצית ראשונה כאן? איך ידעתי? תודה! זה טעויות שלא עושים פה. מה זה? תעיף כדור לאוט. אבי. תהיה הרבה יותר הגנתי, צריכים לשמור על תוצאה. אל תעלה. תעזור לי איגור, תהיו שניכם למטה. גרה, קח, תסתכל איפה כדור. לך! נאיבני, играют. תשמע, ראית את הבעיטה החופשית ההיא שבאתי? יפה. שפשפה את החיבורים. אני מקווה שזה צולם. המשחק הזה שיחקתם יותר טוב, אבל אתם עדיין לא מוסרים. טוב, תחליף. ראיתי את הבעיטה הזאת. עוד דקה תחליפו את צבי, שיבוא לנוח קצת, הוא לא יתחלף וצריכים להחליף גם את לירון. תשמע, זה שפשף את החיבורים. תחשוב, אם זה טיפה יותר עדין זה בפנים. אבל זה עבד שאבי הלך אחורה. אני ואבי התחלקנו כל הזמן. ראית? אני חזרתי אחורה. כשהייתי עייף נתתי לאבי לעלות. אבי מאחוריך. צחק!
בסדר, פוס גרה ישחק, פוס אנשים אחרים ינוחו. צבי, בוא תנוח קצת, צבי! תחליף את צבי. בוא תנוח קצת. אתה, כנס. אבל יותר בהגנה. יותר מכיוון הגנה. כל הכבוד, תשמור קצת כוחות. אבל אני כועס עליך. תשמור קצת, הוא לא כועס, היית גדול ואל תקשיב לו, אבל עכשיו תנוח. עכשיו תנוח ולחצי גמר אנחנו צריכים אותך. עולים 100%, נכון? כן, כן. חכה, תנצח קודם. שב, תנוח כבר, תירגע ותחשוב איך אתה מפקיע עוד 3. תחשוב איך אתה מוסר. שגרה ישחק, והשאר ישחקו. אתה רוצה להיכנס? להגנה. רק להגנה. עונת כדור. שאתה יודע מה, שישחקו. хотя если получим... בסדר, תנוח גם. יד! היה יד, עכשיו אני פה. תיכו. היה יד, אני אומר. Дай мне подойти, пока не получили, бля, а? Дай зайти, не хочу и получим, будем балахаться. Не, 3-0, тирага. Сейчас чуть не получили. Им надо еще 4 гола забить. Было, один раз уже я уже это смотрел, как это было. Седер, если забьют гол, ты зайдешь. Как только забьют гол, зайдешь. Тайм-то ног. Да, правильно. Просто я не хочу, это мне уже хватило. Ави, יותר למטה. אבי, יותר למטה. אבי, אחורה, יותר אחורה עכשיו. נו, זה... אבי אחורה, אבי אחרון, אחורה. ראית איך הספקתי להגיע לכדור שם? ראית? אתה נראה לי מסרת לי, מה זה כדור קשה? עד שמסרת אז כבר רצתי. שני שערים הייתי יכול להתחיל את המסר. אבל שם לקראת השער הראשון זה משהו מדהים. מה זה רמה? זה רמה של נבחרת, לא? זה רמה של נבחרת משהו הבקיע שער ראשון, לא? היה צריך למסור. טוב, איגור, לך תעלה למעלה. תעלה למעלה, תגיד לי טוליק שירד למטה. טוליק, אתה שחק פה למטה. שחק פה בהגנה. הלאה, תרים את הראש, שחק! מה זה מסודר? תמסור! חילוף, לירון. אליעזר חזי. אני ממקום גרה. כנס צבי, כנס. איפה אני? אתה צד שמאל. כל אחד יודע מי. יפה, גרה, כל הכבוד. שלנו, רבו, איזה נקמה. אין. Ну как у тебя? Силы есть еще? Ты долго играл? Играл больше 10 минут. Да? Где-то полуфинала так. Миша. Я специально держался, чтобы Илья потом в полуфинале больше играть. Стоп! תרים את הראש! מי שם את כל הגולים? צבי? ואני. זה עוד גול. Это кто забил? עוד פעם צבי? עוד פעם צבי? לא יפה. זה נקמה. עדין אתה שם, נכון? זהו, נגמר? אמרתי לך, אני מצחיק. טוב מאוד, טוב. מה אמרתי לך, אני מצחיק? טוב מאוד. גדול. טוב מאוד. חק נגע, תצאו? כן, בסדר.
יפה, אבי, היית טוב בהגנה. הכדור. אנחנו הולכים משחק, לא הביתה. לא, עכשיו חצי גמר, ישר. תנוח עכשיו. בוא, אפשר שתות מים? שתות מים, אפשר? כן. שמע, יכלתי לבעוד שם להכניס, אבל אמרתי אני מעדיף למכור לו.